הגב. אתם זוכרים או שאתם עושים לי גלגול פלודה? על הגב פה, אם אני אלך לכיוון לא של השמן. כן, רגע, אני רק לא כיוון השמן. להעמיד על הגב. וגם כאן אנחנו קצת נעשה מגע. ופה יכול להיות שהם יהיו קצת יותר רגישים. בואו נסתובב נשים להם, יאללה, נשאיר להם. חג פורים, חג פורים, חג גדול לילדים, מסכות רעשנים, שירים וריקודים, אבא נרישה, רש רש רש, אבא נרישה, רש רש רש, אבא נרישה, רש רש רש, רעשנים. טוב מאוד. אני מעבירה אותם על הצד ומשאירה אותם על הצד. עם הרגליים, דרך הרגליים, רק הרגליים. רגל ישרה, רגל כפופה. תראי שרביד, אפשר לעשות בהם. קצת יותר גבוה לפה, כי הוא ממש ועל הצד אני עושה להם את זה, כדי ככה למעוך אותם למצב של להישאר על הצד. הופה, טוב מאוד.